תודה. ערב טוב לראש המוסד לשעבר יוסי כהן. ערב טוב, אירה. מה שלומך? ברוך השם, במגבלות, איך שנהוג לענות הערב. אתה רוצה להתייחס לעניין של כסיף? אני חושב שהדחתו ראויה מאוד. צריך להדיח אדם כזה שהולך נגד כל העקרונות הישראלים והציונים שלנו בארץ ישראל. בעידן הנוכחי, במיוחד בעידן הנוכחי, אדם שמייצג לכאורה את הפילוג הכי קיצוני שיש בינינו לבין אוכלוסיות ששוהות יחד איתנו על אותה אדמה, אני בציפייה להדחתו. טוב. מה אתה חושב, אתה יודע פרטים על עסקת החטופים, או שאתה רק ניזון מדיסאינפורמציה בתקשורת? אני חושב שאני ניזון יותר ממה שיש בתקשורת, לגבי העסקה הנוכחית. ומה נראה לך? נראה לי קודם כל שצריך לטעון את הטענה, המקדמית. אנחנו בשבעה באוקטובר התחלנו את הבוקר הנוראי הזה, את השבת הארורה הזאת, כשידינו על התחתונה, צריך לומר את הדבר הזה, קראו לזה בהרבה מאוד שמות, ועוד יתחקרו היטב את כל מה שנעשה שם. ברור. כל הדברים האלה כמובן שיאמרו. צריך לומר שכשהתחלנו, כשאנחנו בעצם נמצאים בתחתית מאוד מאוד עמוקה, גם ברמה המודינית, גם ברמה הצבאית, ובעיקר בעניין חטופים, אנשים שנהרגו בתוך בתיהם ושנחטפו קרובי משפחותיהם מתוך הבתים או מהמסיבה ברעים, הרי שהתחלנו את השבעה באוקטובר מצב רע מאוד. מכאן אנחנו מנסים לשפר את מצבנו. אז קודם כל צריך לומר, בעניין המלחמתי עצמו, צהל עושה עבודה מצוינת, וצריך לומר את זה. הבן שהיה כאן, הבחור נועם, שמייצג את כל אלה ששמו הכל כדי שהחיים שלנו מכאן ואילך יהיו טובים יותר, לא נראית בו ולא בחבריו, בני משפחתי, בנים ובנות של חברים וחברות שלנו, אנשים שאני מכיר בהווה, נלחמים ונותנים את הכל כדי שלנו יהיה טוב. לגבי עסקת החטופים עצמה, אנחנו נשלם מחיר. אין ספק שכדי להגיע לעסקה טובה, נכונה, שקשה רגע להגיד מהי עסקה טובה ונכונה, כי כאמור, ידינו די על התחתונה מהשבעה באוקטובר הייתה, ולכן אנחנו צריכים כרגע לגבור על הקושי הזה. אני חושב שעסקה נכונה צריכה להיות מאושרת על ידי קבינט המלחמה, אולי ממשלת ישראל כולה, מי שצריך לאשר אותה. יש בה מחירים קשים מאוד עבור מדינת ישראל. אין ספק שמה שאנחנו נראה... הפסקת לחימה זה מחיר שישראל עכשיו צריכה... עכשיו, יש הרבה... רגע, אני רוצה לשאול אותך, לפרק איתך דבר דבר. אני אגיד את זה דבר דבר. כן. אחד, נתחיל בהתחלה. אני חושב שצריכה להיות פעימה אחת בלבד, שבה משוחררים כל החטופות והחטופים. זאת הבשורה שאני רוצה אולי לטעון או לבקש או להציע גם הערב הזה. למה זה חשוב? כי בעצם אנחנו נכנסים למצב שבכל רגע נתון ישראל תהיה נחזית ככזאת, או יצפו עלינו אומות העולם, ובראשם אולי ארגוני הטרור, חמאס והג'יהאד האסלאמי, האם אנחנו עומדים בתנאים של העסקה שזה אתה בוצע, או לא עומדים בתנאים? עכשיו, מהם התנאים שנצטרך לעמוד בהם יהיו קשים מנשוא? שאלה. שחררנו רק חלק מהחטופים והחטופות. ואנחנו רואים התארגנות לירי רקטות לכיוון מדינת ישראל, או פצמרים לעוטף ישראל. מטפלים או לא מטפלים? הורגים אותם או לא הורגים אותם? הורגים אותם. מחסלים טרור הנראה בעין, יש כמי שבק בכיר ותיק שעבדנו שנים רבות על המדרכות יחדיו. אנחנו מחסלים אותם או לא מחסלים אותם? פוזיילוב? מה לעשות? כן, יש לו שם אחר שאני מכיר, אבל... שאנחנו יודעים את השם, לא לגלות. אנחנו לא מגלים, רק טוען לכינוי אחר. כמקובל ב... התפלא, כבר למדתי גם את השם שלך. במוח... דרבלק. ולכן אני אומר, מאחר ואני דואג ממצב שבו לא ברור לי האם נוכל לעמוד ביעדי העסקה הבאה, ביעדי העסקה השנייה, או הטרנץ' השלישי, הרביעי, אולי יהיו אחרים, אבל שאני... אני שאלתי שאלה ספציפית. זה דבר מאוד מרתק מה שאתה מציע כאן. פעימה אחת בלבד. הפסקה מוחלטת של הלחימה, זה דבר שהוא בא בחשבון? אני רוצה, אני אומר כך, בפשטות רבה, לא נפסיק להילחם בטרור. מדינת ישראל לא תחתום, אני מקווה, על שום הצהרה, באשר היא תהיה בכל אחד מן הוורסיות שאולי רגע מתרחמות. טרור זה אמירה אחרת, זו אמירה ששאלתי. אנחנו, אני לא אציע. המלחמה הזאת. אני לא אציע. במלחמה הזאת אפשר לייצר את ההפוגה המבוקשת כדי להוציא חטופות וחטופים הביתה. הפוגה, לא הפסקת מלחמה. לא הפסקת מלחמה, באופן טוטלי. בסדר, תשובה ברורה. בוודאי. מה אתה אומר לאלה שטוענים שישראלים, לא כמובן אויבים, שסינואר ניצח? ממש לא. אני חושב שקודם כל אנחנו בשלב של היפוך המערכה לטובתנו.
התחלתי ואמרתי, התחלנו לא טוב, לא טוב, מילה אולי רכה מדי לכל האסון הנוראי שפקד אותנו בשבעה באוקטובר. ומכאן ואילך אני חושב שאנחנו בקו עלייה מאוד מאוד משמעותי. אני רוצה גם לכלול לא רק את הצבא ואת המודיעין שעושים עכשיו עבודה נפלאה, גם בגבול הצפון, גם בגבול הדרום, אלא גם את האזרחים שנמצאים כולם בשדה קרב אחר לגמרי. של שדה הקרב על האחדות, שדה הקרב על זהות, שדה הקרב על מי אנחנו מכאן ואילך. ולכן... אתה כבר יודע מה קרה לנו בשבעה באוקטובר? אני יודע חלקים... לא את כל הפרטים. יודע חלקים ממה שקרה לנו בשבעה באוקטובר. אתה יכול לשתף אותנו במשהו מז'ורי אחד? אני חושב שהדבר המז'ורי הוא, אפשר לטעון טענה שכמובן איננה נסתרת מעין הציבור, שבתפיסות העולם האסטרטגיות של עם או של מדינה, בוודאי מדינה שלנו שחיה... באזור מאוד מאוד עוין, הרי שיש שני קווי הגנה משמעותיים. קו הגנה המודיעיני שאומר לנו מי בא נגדנו, מתי זה יקרה, מי מאיים עלינו, מאיראן עד חמאס. והקו הזה קרס. לא הבנו, לא ידענו, לא היה מספיק כנראה, אני לא בטוח שזה נוגע דווקא בתרגומן של ידיעות כאלה ואחרות, אבל בוודאי שהקו הזה לא נתן את ההגנה הנדרשת לאזרחי מדינת ישראל. ואז קרס לצערי הרב גם הקו השני. למה הקו השני נוכח? כי אתה לא יכול להישען, ואנחנו מכירים מודיעין, במודיעין צריך להיות מאוד מאוד צנוע. כשאתה מקבל ידיעה מודיעינית, יש פרשנויות על ידיעות מודיעיניות לאורך כל חיי הקמן, וזה שמזין את דרג מקבל ההחלטות, אם זה מי כמן הוגדר, כמן אלוף הפיקוד, עד רמטכ"ל וכן הלאה, זה קורה גם בשב"כ, גם במוסד, גם בארגונים אחרים. אבל התרגום או איכות המודיעין לא הייתה מספקת. או שתרגמו אותה לא נכון. בלשון המעטה. ולכן אני אומר, הקו הגנה הראשון הזה קרס בוודאות. ראינו, גם אם, אני אומר, היו מפרשים אותו אולי טיפה יותר לחומרה, התוצאה הייתה יכולה להיות מאוד מאוד שונה. ברור, מספיק שמבטלים את המסיבה, מספיק שמכריזים על כוננות. עושים פעולות. לכאורה פעולות. כמה, ראינו, בכרם שלום היו להם רובים, והם הצליחו למגר את ה... את הטרוריסטים שבאו. נכון, היו הרבה מאוד קרבות הירואיים. אוקיי, מה עוד? קו הגנה השני, או קו הגנה בעצם הצבאי, גם קו הגנה הצבאי. שבעה באוקטובר. כן, קרס גם הוא. אתה מצפה שגם אם אתה לא רואה במודיעין, ואמרתי, מודיעין צריך לקרוא עם המון צניעות וסימני שאלה, אף פעם לא עם סימני קריאה. כשאתה רואה מודיעין לא שלם, או אתה מניח שהמודיעין שברשותך לא שלם, הרי שקו ההגנה השני אומר, גם אם לא ראיתי, אני יודע לקדם פני אויב. אבל תגיד, אני אוכלת את הלב כמעט כל יום. ואני כמו במין דיסוננס כזה, איך יכול להיות שאותו צבא שנותן פייט אדיר עכשיו ועושה עבודה אמיצה ואירואית ומתוחכמת, יש גם תקלות ופשלות, זה תמיד קורה במלחמה, יש דוצים, הכל קורה, אבל יש מלחמה רצינית, צבא רציני, אותו צבא שהוא הצבא הכי חזק במזרח התיכון לא היה בשבעה באוקטובר. איך זה איך זה מתיישב ביחד? אין לדבר הזה הסבר, ואני כן רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת שוב, ולומר, הצבא שלנו, מאז השבעה באוקטובר, כרגע עושה עבודה מדהימה, מעולה. אין מחלוקת. למה זה לא קרה? כן, בשבעה באוקטובר שם? אין לי הסבר הגיוני להיות? לדבר הזה. לא יכול להיות. זה לא דבר שאנחנו צריכים לקבל אותו. אבל זה צריך לחקור את הדברים עכשיו או רק אחרי המלחמה? בתום המלחמה. בתום המלחמה. בתום המלחמה יהיו הרבה דברים שאנחנו נצטרך לעשות. אני מסכימה איתך שעכשיו זה קטסטרופה, ולא מבקר מדינה, ולא דרג צבאי, ולא לחקור את זה עכשיו, לחקור את זה. מה זה תום המלחמה? תום המלחמה הוא בעצם השלב שבו אנחנו נוכל, על ידי הגדרות הצבא, שתובנה כתובנות מלחמתיות לקבינט המלחמה, להגיד שאזרחי מדינת ישראל, גם בעוטף ישראל וגם בגבולות, גם בגבול הצפוני, יכולים לחזור ליישוביהם, ללא שנשקפת כל סכנה לחיים. אז צריך מלחמה בצפון? אני חושב שביום מן הימים אנחנו נצטרך ללחם בצפון. לא אני, עכשיו. לא כרגע, ואני רוצה גם רגע להסביר מדוע לא כרגע. אני חושב שאנחנו מתוחים מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חזק על המערכה הדרומית. אני חושב שגם אורך המלחמה של המערכה הדרומית לא ידוע. אנחנו, אף אחד מאיתנו לא יודע להגיד. לא יודעים. אם תיפסק המלחמה, איך היא תיפסק ומתי היא תיפסק, אתה בעד ולכן... הגליה, אגב, של מנהיגי חמאס? אני בעד, סליחה? הגליה של מנהיגי חמאס? אני לא בטוח שאני רוצה לראות אותם גולים וחיים. Mm-hmm. אני הייתי מעדיף לראות אותם או
משלמים בחייהם על מעשיהם הזוואתיים שהם עוללו לנו? אתה חושב שאני עכשיו לא היה צריך להיות מטופל על ידי ישראל? אני חושב שאנחנו צריכים להחליט יד אחרת כלפי כל מי שהיה לו יד ורגל בעניין הזוואות של השבעה באוקטובר. כולל אני, כולל כולם. כולם, כולל כולם. כל טרוריסט צריך לדעת ש... מדינת ישראל יכולה או צריכה לבוא... תראה, היום שאחרי זו שאלה ענקית, צריך להתחיל לדבר על זה עכשיו, או שצריך לדחות את השיח הזה? אני חושב שכדאי לדבר על היום שאחרי, מיד אני כבר טענתי את זה גם במפגש הקודם שלנו, היום שאחרי הוא לא איזשהו יום זוהר ושמח, שאחריו אנחנו כולנו אומרים... בגן עדן. איזה סוג של גן עדן עזתי שצפוי לנו. האוכלוסייה העזתית נוכחת, איש מהם לא עזב. 2.2 מיליון אנשים נמצאים עדיין בתוך הרצועה. המאמץ הלאומי שלנו, הפנימי, בעיצומו, יידרשו כאן, אני מניח, בין 5 ליותר מכך שנים, לשקם את עצמנו בתוכנו ובינינו. יש לנו זמן ממש קצר. פניך לפוליטיקה? עדיין לא. לא החלטתי להיכנס לפוליטיקה. אבל אתה לא פוסל. לא החלטתי... תראה, יש דיבורים שוולדמן ולניר פנו אליך. מכיר את כל הדיבורים. בנט, בחיבור איתך. רואה את כל הסקרים שנעשים... שלא על דעתי ולא ביוזמתי. אני מכיר את העיסוק בפוליטיקה. לא החלטתי להיכנס לפוליטיקה. זאת השורה התחתונה כרגע. אבל לפרטנרים עבורך, השמות שנקבתי? הם לא הציעו את עצמם כפרטנרים. אף אחד מאלה שהזכרת לא אמר, אנחנו באים להציע לך שותפות כזאת או אחרת. ואתה היית רוצה, חושב עליהם בתור פרטנרים? שיחליט. להחליט את ההחלטה האסטרטגית. אתה כבר פוליטיקאי, זו תשובה סופר פוליטית. אבל זה מאוד נכון להגיד. לא, צריך להיות מדויק. כי זאת האמת. כן. אבל זה מדגדג לך? מה איתך? מתי צריכות להיות בחירות לדעתך? בתום הקרבות צריך לדבר על הפוליטיקה גם מכאן ואילך, אבל שאלה אחת, תשובה אחת. שאלה אחת היא, האם מדינת ישראל חשובה לי יותר מכל דבר אחר? כן. זה מה שעשיתי מגיל 18 עד גיל 60 פלוס, גם היום, אחרי שפרשתי מהמוסד, לחמתי כל השנים האלה לטובתה של מדינת ישראל, לעולם לא. לעולם לא, לטובתי. מעולם הדבר הזה היה נוכח בתוך ההוויה הפנימית, אם תרצי, הביטחונית, שאני הבאתי מהבית ומייצג אותה באופן שקט. ואתה רוצה להמשיך להיות פעיל ולתרום. ואני מאוד, קודם כל אני פעיל גם היום, אני פעיל עם מתי משפחות החטופים, אני פעיל במגעים בינלאומיים, אפילו אינם פורמליים, אני פעיל בהסברות, הסבר גדול מאוד, כן? הסברה מאוד מאוד רחבה ב... מעבר, נקרא לזה, לגבולות מדינת ישראל. אני חושב שהדבר הזה שמדינת ישראל הוא הדבר המרכזי. על אמריקה. אמריקה, האם ישראל צריכה ללחוץ על אמריקה, להביס את איראן? בלי איראן אפשר לנצח את האירוע הזה? חד משמעי, כן. אני חושב שהדבר הכי גדול שצריך לצאת כתובנה מהמלחמה הנוכחית, שהיא קשה ונוראה גם ככה, זה שאנחנו צריכים לחזור למה שנקרא ראשית הצירים. כל רקטה שנורית, כל מחבל ממומן, מתחיל ונגמר באיראן. אנחנו לא נבוא חשבון עם איראן. ואני מציע שלא נעשה את זה בהכרח רק לבדנו, הרי שהדבר הזה יימשך. יוסי כהן, תמיד הזמן קצר איתך במיוחד. תודה רבה לך שבאת לאולפן שלנו. שבוע טוב. תודה רבה, שבוע טוב. תודה.